ההסתדרות היא גורם מרכזי מאוד במשק. היא אמורה לייצג למעלה מ3 מיליון עובדים שכירים. אבל יש הרבה מאוד ביקורת על ההסתדרות של היום, בראשה עומד עופר עיני. סמי בן יאיש נמצא איתנו היום. שלום סמי. שלום טלי. אתה היית מנכ"ל ההסתדרות בין השנים 2000-2005, ולדעתך ההסתדרות היום היא לא רק שאינה פתרון לעובדים, היא אפילו הבעיה. בהחלט. אני חושב שההסתדרות אמורה בעצם למלא תפקיד של ייצוג של כלל העובדים בישראל. היום היא בעצם מייצגת רק 500,000 עובדים, שרובם הם עובדים חזקים במשק, שיש להם הרבה מאוד כוח להשבית שירותים חיוניים, ולכן הם משיגים לעצמם תנאים עוטפים. וכל התנאים העוטפים האלה הם על חשבון 2.5 מיליון האזרחים האחרים, שנאלצים בעצם לשלם את מחיר הפער הזה. מי זה האנשים האלה? חברת חשמל, מקורות, עובדי הבנקים, תעשייה אווירית. מה שאנחנו קוראים הוועדים החזקים. כן. Mm-hmm. אתם לא מזמן ראיינתם פה את ברוורמן ושאלתם mm-hmm. אותו מה הוא מתכונן לעשות בנושא עובדי חברת חשמל. במקום לענות על השאלה הזאת, הוא אמר, שיטת הבחירות במדינת ישראל צריכה להשתנות. Okay. מה הוא רוצה להגיד? בזה שהוא שבוי בידי בעצם הפריימריס של ועדי העובדים. ולכן אתה אומר בעצם ההסתדרות, במקום לייצג את העובדים באמת, הפכה ללוביסטית של הוועדים הגדולים. לגמרי, לגמרי. זה בעצם מה שקורה היום. הוועדים הגדולים בעצם שוו את ההסתדרות, והיא איננה מסוגלת כיום לייצג את כלל העובדים. במקום להסתכל באופן מערכתי על מצב המשק בכלל, ולהיות שותפה ליצירת הזדמנויות לכלל העובדים, היא בעצם מעלה בתפקידה ומשמשת היום כסוג של שומר של הוועדים הגדולים. אבל אתה לא קורא לביטול מוסד ההסתדרות או לפירוק שלו, אתה קורא לשינוי שלו, או מה בדיוק הפתרון כאן? איך משנים את המצב? אני חושב שיושב ראש ההסתדרות אמור בעצם להבין שהוא נבחר לטובת כלל העובדים בישראל, ולא לטובת העובדים החזקים של המשק. אז מה היית מצפה ממנו לעשות? איזה צעדים היית מצפה ממנו לעשות? אני הייתי מצפה ממנו ליזום מהלך אל מול הממשלה, שאומר לממשלה, תראו, אנחנו מבינים שאתם עושים מהלך של הפרטה בגלל העובדה שאתם פוחדים מאובדן הגמישות הניהולית ומאובדן היכולת לפטר עובדים. אנחנו מסכימים שתייעלו את כל המערכות הציבוריות. בואו נעשה תוכנית שמאפשרת לכם לייעל את כל המערכות הציבוריות, ומצד אחד, זה מצד אחד, ומצד שני, לדאוג לאותם עובדים שיופרשו מהמערכות האלה להכשרות מקצועיות ולכל תמיכה שתידרש, ובלבד שישתלבו מחדש במשק בצורה קונסטרוקטיבית. אבל זה לא קורה היום. היום מה שעושה ההסתדרות זה בעצם חוסמת את הרפורמה במגזר הציבורי. היא לא נותנת לדברים האלה לקרות. מה צריך לקרות כדי שהיא באמת, שעופר עיני כן יישב עם הממשלה והרפורמה הזאת תצא לדרך? התפקיד שלי זה להעלות את המודעות הציבורית לגבי מי באמת אחראי על בעיית העוני בישראל. כן. לא רק ההסתדרות אחראית לעוני. הממשלה במידה מסוימת, הריכוזיות אחראית בגלל אובדן התחרות וכו' וכו'. אבל גם להסתדרות יש חלק מאוד משמעותי ביצירת העוני בישראל. ואם היא לא תעשה את השינוי הזה, אנשי המחאה החברתית, שאני מקווה שעוד נשארו כמה מחוץ לפוליטיקה, צריכים לארגן את המחאה בקיץ הקרוב מול בניין ההסתדרות. כי היא נדרשת לעשות את השינוי. בלעדיה זה לא יקרה פשוט. אז תן לי 2-3 צעדים שההסתדרות או עופר עיני צריך לעשות מחר כדי לשנות את שוק העבודה בישראל. אחד זה קודם כל להכריז על חזון חדש. החזון החדש של ההסתדרות הוא לדאוג לכלל העובדים בישראל. זה דבר לא רק לחברים. לא רק ל-600,000 חברים היום של ההסתדרות. היא כללית, היא אמורה לדאוג לכלל העובדים, אחרת היא לא הסתדרות. היא אחרת היא סתם לוביסט נוסף, בתוך מערך הלוביסטים שקיים. האם ההסתדרות צריכה לפרק את הוועדים הגדולים מהכוח הגדול שיש להם? היא לא צריכה לפרק אותם, היא צריכה פשוט להגיד להם, חברים יקרים, אתם לא יכולים לחטוף את כל העוגה לטובתכם. אתם צריכים להסתפק בחלק מן העוגה, ואתם צריכים לוותר על חלק מהעוגה. אוקיי. ואת החלק מהעוגה שאתם תוותרו עליו, זה יעבור לאותם אנשים, עובדים, שמוגדרים היום כעניים. זה אולי נשמע נאיבי. אני יודע. כן. אבל אני מעדיף להישמע נאיבי מאשר להיות אכזרי כלפי אותם אנשים שהולכים לעבוד כל היום ועדיין הם מוגדרים כעניים. ובהתחשב בעובדה שעופר עיני הוא האיש שעומד בראש ההסתדרות, וזה הבן אדם, אלה תפיסות העולם שלו.
אתה חושב שאופר עיני צריך לפרוש? אופר עיני צריך לפרוש מתפקידו? אני לא יודע, זה לא, אני לא עוסק בדברים האלה. כן. הדבר המרכזי שאני עוסק בו זה להביא לידי הציבור מודעות שאומרת את הדבר הבא. אתם רוצים באמת שינוי? הנה אחת הכתובות המרכזיות לשינוי. המחאה הבאה לא בכיכר רבין, אלא מול בניין ההסתדרות. ברגע שהיא תבין שחצי מיליון אזרחים יעמדו מול בניין ההסתדרות, היא תיאלץ לעשות את השינויים האלה ולהגיד לוועדי העובדים, סליחה, הציבור היום לא מוכן לקנות היום את המניפולציה שאנחנו מספקים לו היום. יש אדם ספציפי שהיית רוצה לראות היום עומד בראש ההסתדרות? אני לא עוסק בדברים האלה. סמי בן יאיש, תודה רבה. תודה לך.